הוזמנתי לפרויקט המקסים של קרמל ויליץ' כאן בטירת הקרמל, ואני חייב להודות שהצליחו להפתיע אותי. יש כאן שתי דירות לדוגמה בפרויקט מקסים שכולו צמודי קרקע, הבנתי שזה דבר שהוא מאוד נדיר כאן באזור, ואני חייב להגיד שזה מאוד מאוד מרשים. בית שעכשיו אני עושה בו את הסיור הוא בית שמוצב בסגנון כפרי, עם נגיעות כאלה קטנות מודרניות, אווירה כזו מאוד חמימה ונעימה, עם סטנדרט גבוה מאוד, שאני חייב להגיד שגם במרכז לא יוצא לי לראות בפרויקטים חדשים. הרבה מאוד מקום, אני מתכוון למלא חדרים, מאוד מרווחים. בואו. קניתם כבר? אתם כבר יכולים לבוא ולראות, הבתים ממוקמים, כמעט בנויים לגמרי, באזור שהוא כולו מתפתח וחדש וירוק. וקרוב לים, מאוד מקנה. איוש. וואו, איזה חדר שינה. טוב, האמת חברים, אני חייב להודות שזה נראה מקסים. תנו לי דקה לנמנם, תעשו סיבוב בינתיים. יש לנו את הים, אזורי תעשייה נהדרים, אזור מטב, אמצעי תחבורה נוחים, אלה שעובדים באזור מטב, מעדיפים לבוא לגור כאן, ואני קורא לעוד כאלה שעובדים במטה ומהסביבה לבוא לגור באזור איכותי, באזור שעולה את כל הדרישות. והבנייה המיוחדת שנבנית כאן על ידי חדיף, יחידות הדיור האלה עונות על הדרישות של משפחות שרוצות לחיות בשטח פרטי שלהם ובתנאים נהדרים. טוב, שלא תחשבו שאנחנו ממש במקום אחר, התרחקנו טיפה, לעבר הדירה לדוגמה שנייה, שהיא ממש צמודה לבית הקודם שראיתם, אבל נראית אחרת לגמרי. בואו. שימו לב כמה עיצוב יכול לעשות הבדל מטורף מבית לבית. באמת בתים שיש בהם די את אותם נתונים, נמצאים אחד ליד השני, אבל כאן העיצוב הוא גם יותר מודרני, אבל גם עם אלמנטים מאוד חמימים, כמו החיפוי הנהדר הזה מהעץ, וילונות שהן בצבע יותר אפור, ספת אור שנותנת מראה יותר מודרני, וגם מטבח שהוא הרבה יותר מודרני לעומת המטבח הכפרי שראינו מקודם. נראה לי שגם פה כדאי שנעשה סיבוב. בואו. חייב לציין שהסטנדרט פה הוא באמת באמת מדהים. הארונות עם טריקה שקטה, הכל מחומרים מאוד מאוד איכותיים, גם הריצוף, גם החללים הרטובים, גם באמת כל הארונות שאנחנו רואים והמטבח שהם פשוט מריבים. לא רואים את זה בכל פרויקט חדש. נסתכל החוצה, הגדר שעוטפת אותנו, הריצוף החיצוני שיש כאן, המעקה, כל אלה דברים שכשאתם רואים בתים חדשים שימו אליהם לב, כי בדרך כלל אנחנו קצת קשה לנו להסתדר עם הסטנדרט של הקבלן שאנחנו נכנסים לבית, וכאן בקבוצת משה חדיף באמת מאוד מאוד השקיעו, ראוי להערכה. אני רואה את זה משהו מיוחד, אני ראיתי בתים בחיים שלי, אבל זה משהו. אז מה עם איזה הנחה? מי צריך לפנות אלייך? לא, אני לא.